ועכשיו להחלטת בגץ אתמול בנוגע למסתננים. כאמור, בית המשפט העליון הורה להגביל ל-60 יום את כליית המסתננים שיסרבו לעזוב. תושבי דרום תל אביב יצאו אמש להפגין בעקבות ההחלטה. בינתיים ראש הממשלה בנימין נתניהו, שרת המשפטים איילת שקד ושר הפנים אריה דרעי פועלים להעביר חוק לעקיפת בגץ. נגיד שלום לחבר הכנסת יואב קיש מהליכוד. שלום. בגץ בעצם נתן למסתננים חופש תנועה מלא במדינת ישראל, בלי הפרעה, בלי יכולת לכלוא אותם ליותר מ-60 יום, וגם אם נרצה לגרש אותם למדינה שלישית, נצטרך לקבל את הסכמתם. תראה, הפינג פונג הזה עם בגץ והכנסת בנושא המסתננים כבר זה לא הפעם הראשונה. לצערי בגץ רואה את אינטרס המסתננים כעליון על האינטרס של תושבי דרום תל אביב ומדינת ישראל. אנחנו נוביל שינויי חקיקה שיבהירו שהמצב הזה של הרזקת מסתננים במתקן הוא חוקי ולגיטימי גם לפי תקנת בגץ, ואני מקווה שבזה נפתור את העניין. אם לא, אם נאלץ, אז עוד פעם נחזור לפינג פונג כזה. בסופו של דבר אני חושב שבגץ צריך להבין, נבחרי הציבור והכנסת היא מייצגת את האינטרס הציבורי והוא לא יכול להתעלם מכך. כן, גם המסתננים לומדים את החלטת בגץ. האם אתה רואה חשש שהם ינצלו את ההזדמנות ואת החלטת בגץ ואולי אפילו יקראו לעוד מסתננים נוספים להגיע לכאן, למרות הגדר המצוינת שבנתה הממשלה? תראה, את זה באמת אפשר להודות לראש הממשלה נתניהו שהבין את המשמעות, בנה את הגדר ועצר את החדירה ממצרים. אבל בוא לא נשכח, יש ספינות מלאות מאגרים שחוצות מאפריקה לאירופה. אותם ספינות יכולות לעשות 90 לימין קטן וגם להגיע לחופי ישראל, ונמצא את עצמנו בבעיה דומה. ולכן האינטרס של מסתנן להגיע למדינת ישראל צריך להיבלם. הוא צריך להיבלם שהוא לא ינסה להגיע. זו בעיה אחת. והבעיה השנייה זה כמובן וכמובן לטפל באותם מסתננים שכבר קיימים והגיעו לישראל, שבעניין הזה כמובן הגדר כבר לא רלוונטית, ופה חשובה החקיקה. טוב, מה לגבי אכיפה חוקית בדרום תל אביב, כמו למשל לתגבר משטרה, או אולי פיקוח עירוני, כדי שלפחות התושבים ירגישו יותר בטוחים? אז אני חושב שיש עקיפה לא מספיק, דרך אגב זה נכון, ואנחנו מוצאים שם באמת הרבה פשיעה. זה חלק מהמהות של הבעיה הזו, שמסתנן נמצא פה בישראל ומרגיש שאין לו מה להפסיד, כי הוא פה לא משנה מה הוא עושה. את העניין הזה חייבים לעקוף. אנחנו נהיה עם ראש הממשלה ביום חמישי, נבקר גם בשטח בדרום תל אביב, הייתי שם מספר פעמים, נוביל את המהלך הזה כדי לתחזק את הביטחון של התושבים, ובאמת להראות להם שהליכוד יד ביד איתם יביא לפתרון הבעיה. טוב, אם אנחנו משוחחים איתך בענייני בגץ ודמוקרטיה, בוא ברשותך ניגע בנושא נוסף, נושא הפגנות, גם מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה, וגם מול ביתה של שופטת בית המשפט העליון. אני חושב שאנחנו מתקרבים לנקודת רתיחה די מסוכנת בעניין הזה, גם בגלל התנהגות המפגינים, אבל גם בגלל ההסתה ברשת. תראה, אני מסכים. אני חושב שהפגנות זה חשוב, זה בסיס ליבה של הדמוקרטיה, נכון שיעשו ללא מגבלות, אבל המקום הוא בעייתי. היו הולכים לעשות הפגנה בכיכר בתל אביב, בכיכר בפתח תקווה, זה לגיטימי. לבוא לקראת ליד בית של אפילו זה לא נבחרי ציבור, זה פקידי ציבור או ממונים, לדעתי פה זה חורג מהאמת ומהמוסר. אנחנו לא נרצה שלא שופטת עליון ולא יועץ משפטי לממשלה ייקחו החלטות בגלל לחץ של הפגנה כזו או אחרת. אנחנו רוצים שאנשים האלה יעשו תהליכים מקצועיים, ייקחו את השיקולים שלהם, יפעלו לפי מה שהם מאמינים הדרך הנכונה, כן. ולא בגלל לחץ פוליטי. את הדבר הזה שישאירו או לנבחרי ציבור או שיעשו את זה בכיכרות, המהלכים האלה של השבט על הבית של היועץ המשפטי שגויים, אני כן. מקווה שבגץ לפחות את זה ימנע. בהחלט, חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך. תודה.